טוב, אז בוקר טוב לכולכם, מה העניינים? שבוע נפלא, אנחנו מתחילים את השבוע. רציתי לתת לכם, לכל הנשים הנפלאות שנמצאות פה, גברים, אולי אתם גם יכולים להסתכל על זה, אבל רציתי לתת לכם ככה טיפ, כי עכשיו מתחילה עונת האירועים, עכשיו מתחילים כל הקרחנות, מה שנקרא, מלא אירועים כל שבוע, ותמיד כשאני מגיעה לאירוע, למה הסרטון הזה נולד? אתמול הייתי באירוע, והאמת היא שזה קורה הרבה באירועים, תמיד שואלים אותי, תלמדי אותנו תנועה אחת, תלמדי אותנו תנועה אחת. תמיד אני חושבת על תנועה אחת שהיא מספיק כלילה ככה שאפשר להסביר אותה טיק טק באירוע, וגם שבאמת תשמש אתכם. זאת אומרת, בא לי ללמד אתכם עכשיו תנועה אחת שכל ראש אתן הולכות, כל מי שנמצא, אגב, תכתבו לי בוקר טוב, שזה יהיה נחמד לראות מי נמצאת ומי לא. שכל מי שנמצא, אז תוכלו לעשות את זה באמת בכל מקום. אז אני עכשיו מניחה את זה פה. כל מי שנמצא בבקשה שיכתוב בוקר טוב, ובא לי ללמד אתכם עכשיו תנועה אחת. שימו לב. אם יש אנשים שמצטרפים שיכתבו לי בוקר טוב. אוקיי. אז ככה. התנועה היא כזו, אני מקווה שאתם רואים אותי, אני רק עוד טיפונת אוריד את המצלמה. אופה. יש. רגע, טיפה נפלנו. רגע אחד, בוקר טוב. הנה, נניח את זה פה. סבבה. אז, יפה מאוד. תנועה אחת שאנחנו יכולים לעשות. אז אנחנו מביאים כל פעם רגל רגל קדימה, אוקיי? פעם את ימין ופעם את שמאל. אני מביאה רגל ורגל קדימה. ופעם ימין ופעם את שמאל. פעם ימין ופעם את שמאל. מעולה. עכשיו, אחרי שהבאתי את הרגליים, אני בעצם מתחילה להביא את הרגל ולעשות את זה עם הטוסיק. אני רק רוצה שתראו אותי יותר טוב, אז בואו נניח את זה אולי פה. מעולה, עכשיו אתם רואים אותי הרבה יותר טוב. אז אני מביאה רגל רגל עם טוסיק, אוקיי? רגל אחת עם, אני נותן בעצם טוויסט קטן עם האגן, ועוד טוויסט קטן עם האגן. זאת אומרת, זה מתחיל רק מרגל רגל. תחשבו שכולנו נמצאים ברחבה, אתן עומדות ככה, מבסוטיות, ובמקום סתם לשבת בצד, במקום לא לעשות כלום, קומו לרחבה. תרגישו את הביט כזה לקצב, תעשו לפי הקצב, ותביאו כל פעם רגל רגל קדימה. ופעם ימין ופעם שמאל. פעם ימין, פעם שמאל, ולזה להוסיף טוסיק וטוסיק. וטוסיק, מעולה. אז בעצם אני גם נותנת נגיעה קטנה עם הטוסיק, וגם אני עושה את זה טיפה בהצלבה, שימו לא רק שהחזה לא הולך הצידה. החזה נשאר למרכז. אז זה טוסיק וטוסיק, מעולה. כל פעם אתם יכולות לעשות את זה מבחינתי 7 שעות. אף אחד זה לא יראה שאתם נוסעות, שאתם לא יודעות מה אתם נוסעות, זה יראה שאתם מספיק מקצועיות, אתם יכולות להביא ידיים לצדדים, ופשוט לעמוד ככה, למחוא כפיים עם כולם, ליהנות עם כולם. זה יכול להיות מספיק ביותר. חוץ מזה, אתם אפשר לשלב בעצם יד נגדית. יד הולכת לאחורי הראש, עושה כיפה, ממש כיפה, כאילו יש לי פה כיפה, יד מאחורי הראש, ויד שנייה קדימה. היד שהולכת קדימה היא תהיה נגדית לרגל. אם זו היד, זו הרגל, והופ, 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 מעולה, להמשיך, יד ורגל, וככה אתן יכולות לעמוד מבחינתי אפילו כל האירוע. פעם להתקדם עם זה קדימה, בדיוק, ללכת קדימה, קדימה, אופ, ואופ, ואופ, וללכת עם זה אחורה, ואופ, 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 ופשוט להישאר במקום, ובאמת שככה אתם תרגישו שאתם בעניינים, אתם לא תשבו בצד, אתם תהיו מרוצות, אתם תרגישו שאתם בקצב, ואפילו יגידו לכם איך אתם רוקדות יפה. אז זה הטיפ הקטן שלי לבוקר הזה, מקווה שזה תרם לכם. אם יש נשים שצפות בי כרגע, שזה עזר להם ואני משתמשו בזה באירועים, תכתבו לי למטה. וחוץ לזה, אתן עוזרות להסריט את עצמכם ולשים לי גם למטה, לראות איזה תנועות אתן משתמשות באירועים. ואנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים. ביי!